פרשת השבוע בשבת הזאת אנחנו נקרא פרשת ניצבים. והתורה אומרת, אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. תפיכם נשיכם וגרך אשר בשעריך בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך לעובריך, בברית אדוני אלוהיך ובעלתו אשר אדוני אלוהיך קוראת עמך היום, למען הקים אותך היום לא לעם, והוא יהיה לך לאלוהים כאשר דיבר לך. כן? וכאשר נשבע לאבותיך, נבוא לצחוק ליעקב, ולא ידיכם לבדיכם, אנחנו קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום, ולפני אדוני אלוהינו, את אשר איננו פה עמנו היום. כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים, ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם. עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום מהאם אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים מהם. בין יש בכם שורש פורה ראש ונענה. והיה, בשומרו את דברי העלה הזאת והתברך בלבבו למור, שלום יהיה לי. יש משרירות ליבי אליך למען שפות הרבה את הצמאה. לא יובע אדוני סלוח לו, כי אז יעשן אבו אדוני בכינתו באיש ההוא ורבצה בכל העלה כתובה בספר הזה, ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים, ובדילו אדוני לרעה מכל שבטי ישראל ככל עלות הברית הכתובה בספר הזה. בספר התורה הזה, ואמר הדור האחרון, בניכם אשר קומו אחריכם, ואנוכי וכו', יש פה הרבה עריכות דברים, אבל רבותיי, לענייננו, ככה מה שנקרא, צמודים ודבוקים כבר לראש השנה. ממש שבוע מבדיל בינינו, היום, מחר, בעוד שבוע, זה כבר הלילה שלו, נכנסים ללילה של ראש השנה. יום כל כך גדול. אפשר להסתכל עליו בשני זוויות. זווית אחת, וואה, איזה פחד. יום שדנים את האדם על שנה שלמה. רבותיי, זה לא על יום יומיים, על יום זה מפחיד שדנים. שנה שלמה מה עשה האדם הזה? שנה שלמה. זה פחד אימים. וזה משפט שהולכים לשפוט את האדם על כל מעשיו, מי לא נשפט כהיום הזה ועל המדינות בו יאמר. אין דבר שלא נשפט ואין נקודה שלא מדברים עליה ביום הזה. זה משהו מאוד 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 רציני. זה לא איזה בדיחה. ותראו, אנשים שיש להם משפט, איך הם נראים? סערוריים. ומשפט על תעבורה או אני יודע מה, הוא לא רגוע. כאן מדברים משפט על החיים שלנו. חיים של ילדינו, יקירינו. אני עוד פעם מזכיר את מה שהזכרתי שבוע שעבר. אילו ידע האדם, אילו היה אדם יודע מה הולכים לכתוב, היה לו אפילו איזה משהו קטן לחשוב, איך הוא היה נראה, איך הוא היה משנה דרך, איך הוא היה מנסה לעשות כל פעולה כדי להטות את הכף לזכות. מה הוא לא היה עושה? תגידו, יש משהו שאדם לא היה עושה? ואני עוד פעם, אני שואל את מה ששאלתי שבוע שעבר, תארו לעצמכם שאותם אנשים ששנה שעברה היו בראש השנה או בכיפור, בבית הכנסת, והתפללו. וכשהם שמעו את הרב מדבר על זה, שראש שנה זה יום הדין, יש כאלה שהם, איזה יום הדין, יום הדין, יום הדין. שנה שעברה היה טוב, למה שהשנה לא יהיה טוב? יש לנו כזו הרגשה שכאילו, אם היה שנה שעברה טוב, גם השנה הבאה יהיה טוב. הגידו נעלי ידידיי, אותם אנשים שביום שבת של שמחת תורה, נלקחו לשבי, או נרצחו, או נפצעו, או לא יודע מה, היו יודעים לרגע בראש השנה את מה שעתיד לקרות. האם מעין אחת הייתה נשארת יבשה? האם היה מישהו שלא היה הופך את העולם בתפילות וזעקות כדי שזה לא יקרה? אין דבר כזה. אין דבר כזה. השעננות הורגת. תדעו לכם רבותיי, השעננות הורגת. יש אנשים שעכשיו במלחמה הם שעננים והם גרים באזורים שיורדים טילים והם יוצאים לצלם טילים. תדעו לכם, האנשים האלה הם פושעים. מי שעושה דבר כזה הוא עובר על איסור דאורייתא של מה אתה עושה? ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, זה איסור דאורייתא. לא, אל תדאג. מה זה אל תדאג? זה לא נקרא ביטחון, שכאלה חושבים, אתה אין לך ביטחון לשם, אתה נכנס לי לממה, תעמוד בחוץ. זה נקרא ביטחון? אומר הרמח"ל בספרו משילת ישרים, זה נקרא הוללות. אתם יודעים מה זה הוללות? משוגע.
אדם שבאמצע רץ לכביש ואומר, השם ישמור אותי, תסתכל. זה נקרא ביטחון? זה נקרא מטורף, חולה. אדם שיקפוץ מהחלון ויגיד, השם יתפוס אותי באוויר. הוא חולה נפש. אומר הרמח"ל, בוא תראה, ראיין הדבר. מה אתם אומרים? שמואל הנביא, היה לו ביטחון בשם? זה מצחיק לשאול, לא? אתה משוגע, שמואל הנביא? משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו שקול כמשה ואהרון. אדם שבגיל 3 ברור עולם מדבר איתו. שמואל, כן אדוני, הוא אומר לעלי. הוא אומר לו, אני לא קראתי לך. דבר, עוד פעם, שמואל, כן אדוני. לא קראתי לך. כן אדוני. הוא אומר לו, תראה, עלי כבר הבין שהשם מדבר איתו. אם תשמע עוד פעם את הכל, תגיד, דבר אלוקים כי שומע אביך. והוא אומר, דבר כי שומע עבדך, והשם מדבר איתו בגיל 3. אתם מבינים על מי אני מדבר? גם אני לא מבין על מי אני מדבר. אין לנו השגה ב... אתם יודעים מה אמר הגאון מווילנה? הגאון מווילנה אמר, אני יכול לחשוב לעצמי שאם הייתי בתקופת התנאים, עוד יכולתי לשבת ללמוד לידם. אבל אני רוצה לומר לכם שבתקופת הנביאים, שמואל זה תקופת הנביאים, שמואל הנביא, תקופת הנביאים, אני לא יכולתי להביט בפני סנדלר בשוק. שמעתם? מגדולתו. אז תבין על מה אני מדבר. דברים שמואל הנביא. שמואל הנביא היה לו ביטחון? הלוואי שיהיה לנו סיכת ביטחון. ביטחון ש... מה כתוב אצל שמואל? ברור להם אומר לו, לך תמשח לי מלך אצל ישי. מי זה ישי? אבא של דוד המלך. את מי למשוח? את דוד, רק הוא לא אומר לו. הוא בא לשם, כמובן, כולם מכירים את הסיפור. מה שמואל עונה לקדוש ברוך הוא? מי שלא מבין בתורה, יראה את זה חלילה ככפירה בבורא חלילה. מה הוא אומר? איך אלך? ושמע שאול והרגני. שאול הוא מלך. הוא ישמע שאני המלכתי מלך אחר, הוא יהרוג אותי. השם אומר לך ללכת. תגיד לי, מה אתה שואל שאלות? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? נכון, אתה צודק. תיקח בידך עגלת בקר וכולי, ותגיד שאתה באת לסבוח וכולי, ואף אחד לא ידע כלום. אומרת הגמרא. למה הוא אומר כזה? בורא עולם שולח אותך. עונה הגמרא. איך דשכיח אזקה? שני. במקום שמצוי הזק, הכל שונה. שם אתה יכול ליפול. ואפילו מה שם אומר לך, שאל אותו. שמעתם? אז אדם עכשיו בא, נוסע לי על 200 באוטו, עושה סללומים בכביש, ואומר לי ביטחון. לא, אני נוסע על רב שמעון, רב שמעון ישמור עליי. רב שמעון יכל לראות דרתך פטיש בתוך הראש שלך. מה זה השטויות הללו? אתה מסכן את עצמך ואת האחרים? מי יתיר לך? רבותיי, חיי האדם יקרים מדי. אין עוון בעולם. בעולם אין עוון כזה כמו אדם מתאבד. שתבינו. דמו בראשו, פירושו של דבר דמו על ראשו. הוא יתבע למה הוא הרג את עצמו. ואך את דמכם לנפשותיכם, ידכם את ראש, אומר הפסוק בספר בראשית, בפרשת נוח. מה זה? אני אתבע ממך את הדם שלך, למה אתה התאבדת? ומה אתם חושבים שזה נקרא מתאבד? אחד שלוקח כדור ועושה רולטה רוסית, קופץ מהחלון, גם מי שעושה פעולות כאלה, שאין בהם אחריות של חיים, שלו, וקל וחומר גם של האחרים, אוי לו ואוי לנשמתו. אז זה לא משחקים. אז אם אני מדבר רבותיי על סכנה, שהאדם צריך להיות ער לה, ולא להיות שענן, שעננות הורגת, ומעידך תראה כמה הזהירות היא יפה. שמעתי השבוע אבא אחד סיפר, זוכר איפה הוא יגר באחד מקומות בצפון, איזה ניסים השם עושה לנו. אנחנו צריכים עכשיו לקום ולרקוד, להגיד תודה, לקדוש ברוך הוא, לנשק את עצמך. איי, איי, אבא, אבא, איזה ניסים, איזה ניסים. אנחנו לא מבינים. אנחנו חיים בתוך ניסים כאלה. אני אומר לכם, המחבלים שלא מתו, בוכים למה הם לא מתו כבר, מרוב מה שהם רואים. בא להם למות, הם לא יודעים לעשות את זה. הם היו בטוחים שהם יאכלו אותנו חיים. ופתאום הקדוש ברוך הוא מראה, לולא השם שהיה לנו אמר לישראל, אני אראה לכם מה אני עושה, מלחמות אני עשיתי. בבם, בבם, בבם. הוא לא מרים את הראש, זה מת. לא מרים את הראש, ממנים טעו, לוקחים גם טעו. ממנים טעו, כולם מתים, שתבש, איזה כיף. זה לרקוד. רבותיי, אלה שונא השם. כן יובדו, בשירת דבורה כתוב, כן יובדו כל אויביך אדוני. רשי. למה אויביך השם? אויבי ישראל. אומר רש"י, אויבי ישראל, אויבי השם המה. למה הוא נלחם איתך? כי הוא שונא את מי? אותך? הוא שונא את זה שאתה עובד. למה שונאים רק אותנו?
בגלל מה? פרצוף שלי? בגלל האף שלי? ליהודים אומרים שאף מיוחד. אז יש לי אף, גם לפיל יש אף, לך תרוג את כל הפילים. מה אתה רוצה ממני? כי אתה אוהב את זה, עובד את השם, אז הוא לא שונא אותך, הוא שונא את השם. כן, יעבדו כל אויביך השם, אלו אויבי השם אלה. אני שמח על מותם. שכאלה מבלבלים את השכל. תלמד קודם דף גמרא אחר כך תבלבל את המוח. לא, כתוב בנפול אויביך, אל תשמח, אל תשמח. צריך לשמוח ולרקוד. אלה, לשמוח ולרקוד. אלה פוגעים בדם של יהודים, לשמוח ולרקוד. למה בפורים אתה שמח? נפול אויביך, אל תשמח. תגיד, השתגעת? אלה שונאי ישראל. אלה שונאי השם. מצווה לרקוד, מצווה לשמוח, מצווה להודות. אז היה משפחה אחת. שהיה אזעקות, באמצע הלילה. זה צער גדול, תדעו לכם. זה פחד, יש לך ילדים, כשאתה לבד, אני זוכר מעצמי. אני זוכר את מפרם את המפרץ. שאז היה את הסיפור של הטילים כימיים, יזרקו חרדל, יזרקו קטשופ, יעיפו פלאפל. כולם פחדו, לא ידעו מה יהיה. וחוץ מבני ברק, ששם כולם הלכו ברחוב רגיל, כי רב חיים גנבסקי אמר, חבר'ה, תשמרו את המסכות לפורים. לא יהיה כלום. בבני ברק אנשים לא פתחו את המסכות, תראו מה זה בני תורה. לא פתחו אותם, נשארו בארון, וברחובות בצל המקומות ש... תראו אנשים הולכים המסכות ברחוב, לכתך בדרך, שוב לך, קומך, הם לא יוצאים, הוא הולך איתו, כל צעד, המסכה, המסכה, לא יהיה מסכה, לא תעשה לך, המסכה, המסכה. ומה שרב חיים אמר עליו שלום, ככה היה. בליל פורים, לא שכח את זה בחיים שלי, ליל פורים, נגמרה המלחמה. ליל פורים נגמרה המלחמה. לא היה חרדל ולא היה כלום, אנשים סגרו את הדלת של הממד, שמו אקונומיקה, נחנקו מהאקונומיקה, אשכל דחפו לעצמם למנטרופן, הגיעו לבית חולים. ואני לא אשכח את זה. הכי היה קשה לי זה שהייתי נשוי ועם ילד. אם הייתי רווק, מה אכפת לך? כשאתה עם ילד, יש לך אחריות, אתה מפחד, וואי, פה זה, פה זה, אתה הרבה יותר דרוך. אני אומר, אנשים עם ילדים, יש הזקה, זה, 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 זה מערך, זה להורכים את הילדים באמצע הלילה, לקחתם לממד, זה לא בדיחה. אז בן אדם אחד, היה הזקה, הכניס את הילדים לממד. נגמר הזקה, נגמר, אז חזרו. פעם שנייה, עוד פעם מחזיר. אמר, אתה יודע מה, פעם? אני אקרח עוד פעם, וזה, מי תדע? אני משאיר אותם לישון בממד, אנחנו ניכנס ונבוא אחר כך. בפעם הבאה. איך שהוא נכנס לחדר והילדים היו בפנים והוא סגר את הדלת, פאפאם! טיל ירד ליד הבית שלו. רסיסים ענקים בתוך הבית. אם היו בסלון או במקום אחר, בר מינן, לא רוצים לחשוב מה היה. שנייה אחת, סגירת הדלת. לא היה לו זמן להכניס אותן. אתה רואה את זה אחרי שבמהירות הוא ואשתו נכנסו, ובבאם. אז מה? זהירות זה טוב? בוודאי. תפסיק לבלבל את המוח לעצמנו, להמציא שטויות, כאילו זה נקרא ביטחון, זו הוללות. מי שעושה דברים שהם נגד השכל, נגד ההיגיון הבריא, אתה תשמור על עצמך והשם ישמור עליך, ואז תבטח בהשם. אבל לעשות הפוך, מאיפה אתם מביאים את השטויות עליו? רבותיי, השעננות הורגת והזהירות שומרת. אתם יודעים מה אומר? חובות הלבבות, רבנו בחייה, תשמעו איזה, תזכרו את המילה הזאת לכל החיים. תראו איזה מילה חזקה, תראו איזה משפט פצצה. אהוב את השמה, ושנא את הבא בכך. שמעתם? תאהב תמיד את השמה, שמה יקרה. אני נוסע בכביש, ואני פתאום אומר לעצמי, רגע, מה אני נוסע פה על 50? יש פה ילדים, אולי ילד יקפוץ לי לכביש ואני אצליח לעצור, בוא נסע על 30. שמה. הפסדת משהו? לא קפץ ילד, הפסדת משהו? לא. הוא שנא את המה בכך. מה כבר יכול להיות? תשנא את זה. למה? אתה לא חולם מה יכול להיות. אז בואו נהיה חכמים. רבותיי, אני שואל, אם אני מדבר על ענייני עולם הזה, וראש השנה, חביבי, דנים אותך על שנה שלמה, איך אני אהיה שענן? איך אני אהיה אחד כזה שלא חושב קדימה צעד אחד או שניים? איך אני לא אתחזק? בפרט שהעם שלי כולו עכשיו נמצא בסכנה וכל זכות מורידה את הכף לזכות כולם. עשה מצווה אחת השרב שהכריע עצמו וכל העולם כולו לחב זכות. אז זה לא הצלת רק את עצמך, זה גם הצלת הרבים. אז איך אני צריך להתנהג? אז איזה אחריות אני חייב לקבל על עצמי? כמה אנחנו נהנים לשמוע על אנשים אחראים שלקחו לפעמים אחריות מעל הגובה שלהם? כמו במלחמות שלנו, זה רק בעם ישראל אתה יכול לשמוע דברים כאלה. שחבר קופץ על רימון והוא מתפוצץ,
וכולם ניצלים. זה רק בעם ישראל יש. אצלהם אתה יכול לשמוע מישהו שהתפוצץ שהרג עם הפיצוץ שלו אנשים, זה אתה יכול לשמוע אצלהם. זה אתה יכול לשמוע. מתאבד או מתפוצץ בשביל שימותו אחרים. בחיים לא תראה אצלם דבר כזה, בחיים. שאחד יתפוצץ בשביל אחרים. שיתפוצץ הוא. זה רק בעם ישראל. כמה אתה מתלהב מכזה דבר? וואו. אח שלי, אם אתה מתפלל על כלל ישראל, אם אתה עושה מצוות ואתה מגן על כלל ישראל, אתה מבין מה אתה עושה? את מבינה, אחותי, מה את עושה עם קבלה קטנה? משהו, משהו לכבוד הקדוש ברוך הוא, רק להראות, בוא הנה ריבונו של עולם, משתבר שמך ויתעד, הלו, משתבר שמך, אני זוכר אותך. אישה אומר לך, תשכח את אדוני אלוהיך, אני לא שוכח שיש אלוקים. אני חי אותך, אני נושם אותך, אני זוכר שיש ראש השנה וצריך להמליך אותך. ריבונו של עולם, אני רוצה להמליך אותך על כל רמה, חברי, ושעשה גידיים. אני רוצה להמליך אותך ולעזור ולהישייע ולעשות כל פעולה כדי להכיר לכל יהודי בעולם את מלכותך, ריבונו של עולם. יש בעולם מלא אנשים שמנסים להסתיר את מלכות השם. יש. בחב"ד. שיר ששרים לילדים בגיל קטן. להחדיר לילד את מלכות השם. שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. אין מקום שהקדוש ברוך הוא לא נמצא בו. היום זה פטירה של רבי יונתן אייביש יצא לבא שלו. הענק שבענקים. רבי יונתן אייביש יצפם, המלך בא אליו ואמר לו, יונתן, בוא אליה. מה לא רע? היה ילד ב-5-6. אני אתן לך $100 ותגיד לי איפה הקדוש ברוך הוא נמצא. יונתן מסתכל ואומר לו, ואני אתן לך 200 אם תגיד לי איפה הוא לא נמצא. שמעתם? זה ילד יהודי. מה זה פולים זה? זוהר הקדוש אומר, לת אתר פנוי מיני, אין מקום שפנוי ממלכות השם. השוכן איתם בתוך תומותם. אין מקום שהוא איננו. זה שיר ששרים לחבדניקים, לילדים. הם שרים ככה, השם הוא פה, השם הוא שם, השם נמצא בכל העולם, למעלה, מלפנים, מצד שמאל, מצד ימין, בארץ, בארץ, מארץ ועד מרום. או, מה אני מחדיר ליד מגיל קטן? הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. רבי ישראל בעל שם טוב עליו השלום, אבא שלו רבי אליעזר. נולד לו הבעל שם טוב שהיה בגיל 100. הוא היה בן 100, נולד הבעל שם טוב. אמא שלו נפטרה בלידה. בן 105 רבי אליעזר מרגיש שהוא הולך להיפטר מן העולם. אין לו אחים, אין לו דודים, אין אף אחד, הוא לבד. איך הוא הולך ללכת מן העולם להשאיר פה ילד בן 5? עם מי? לרווחה? למי? אמר איך אני עושה את זה? אמר לו בונה, רבי ישראל בלב. תקשיב לי טוב. שתי דברים אני רוצה לצוות אותך. א', בחיים שלך אל תפחד לאף אחד. רק מהקדוש ברוך הוא. ב', כל מה שאתה צריך לדבר איתו. וכך היה בעל שם טוב עושה מגיל קטן. כל החיים שלו מדבר עם הבורא. ותסתכלו מה צמח לנו. מי שיכול לתאר מזה הבעל שם טוב? מי שיכול לתאר, רבותיי, מה זה הענק הזה, המטאור הזה, שהתלמידים שלו היו מקעים חמה וקומתם. מי שיכול לתפוס בשכל מי זה המגיד ממזריץ'? אפשר לתפוס רבותיי מי זה האנשים האלה? מי זה היה כל התלמידי תלמידים, המגיד, הרבי בונו מפסישך, המגיד מקוזניץ' ואם זה בעל התניה, אי אפשר לתאר ענקי רוח שהיו מקעים חמה וקומתם. וזה תלמידי, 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 תלמידה, ורבי נחמן בברסלב, כל מי שאתה רואה, כל המפה של גדולי העולם, המאדמו"רים הגדולים, שורש של כולם זה הבעל שם טוב הקדוש. איך הוא גדל? אלוקות, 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 אלוקות. מלך, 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 מלך. בעשרת ימי תשובה, כל התפילות, המלך הקדוש, המלך המשפט. לא אמר, חוזר. ריבונו של עולם בשביל מילה אחת, מילא לא אמר יעלה ויבוא, אני מבין. המלך הקדוש, האל הקדוש, לא בחייך אתה. אם בעשרת ימי תשובה אתה לא זוכר שהקדוש ברוך הוא מלך, מה שווה כל התפילה שלך? תחזור חזרה. מלכות השם. מחדירים לילד מגיל קטן את מלכות השם. יש מקומות שמשתדלים לעקור לילד מהראש שיש השם בעולם. מכירים את הסיפור עם אותה מורה שהייתה בכיתה ואמרה לילדים, ילדים, סיפור ידוע, ונחזור עליו. ילדים, אתם רואים את הלוח? כן, סימן שיש. אתם רואים אותי? כן, סימן שאני קיימת. אתם רואים את הכיסאות? כן, סימן שיש. אתם רואים את אלוקים? לא, סימן שאין. היה ילד אחד, תימני, עלה רק מתימן, כולו תרים, יראת שמיים עם זה.
מה ילדים, אתם רואים את הלוח? כן, סימן שיש. המורה מבסוטית, הוא חוזר אחרי, היינו תלמיד טוב. אתם רואים את המורה? כן, סימן שיש. אתם רואים את השכל של המורה? לא, סימן שאין. טומטמת! יהן, את קיבלה פצצה, בואי נזה, נתן לנוקות לתוך המוח שלה. מה, כל מה שלא רואים לא קיים? אז אני לא רואה חשמל, אני רואה חוט, תפוס אותו אח שלי. תפוס אותו, תראה איך אתה רוקד דעסה, תימנית, בלי ללמוד. מה זה הקשקושים האלה? מה שלא רואים לא קיים? אתה נפלת על השכל שלך? יש דברים שנקראים קצת שכל. אם אני רואה אהרון, אני יודע שיש נגר. אבל לא ראית את הנגר. מה, אני צריך לראות מי זה, עם שפם או בלי שפם? אם יש אהרון, יש נגר. ראית מכונית, אתה יודע שיש חברה שמייצרת מכוניות. והם רואים עולם. היה פיצוץ, אחי. מפיצוצים, אני רק רואה שמתפוצצת לבנון. אני עוד לא ראיתי בחיים שלי פיצוץ שיולד משהו, ראיתי פיצוץ שמחריב דברים. אלוקות, בן אדם. יש אנשים שמנסים לעקור לילדים מהראש את האלוקים. למשל, המסכן והאומלל הזה חיים נחמן ביאליק. שימו לב לשיר שנראה תמים ואף אחד לא מבין מה הוא אומר. אבל הוא בעצמו אמר למה הוא התכוון. שימו לב. נעד נד, נעד, איזה שיר חמוד. רד עלה, עלה תפחד, אי למעלה עד למטה, רק אני, אני ו... מי למעלה? עד למטה, רק אני ואתה, אין אלוקים. זה הכוונה הזדונית שמאחורי המילים. למי שלא הבין. הרב מזוז פעם דיבר על זה, אמר, זה כוונתו שלו. אני רוצה שנבין, יש אנשים שבמציאות שלהם, הם חיים על מנת להכחיש את האלוקים. יש אנשים שמכחישי שואה. יאללה, להכחיש את העולם, מתי נברא, זה רחוק. רבותיי, מתי הייתה השואה? מכחישי, עוד מעט, חכו עוד מעט, תהיה מכחישי 7 באוקטובר. אני מבטיח לכם. אין לי, כבר יש. השתבח שמולד. זה קונספציה. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם שאין משהו בעולם הזה שבן אדם שלא נוח לו בו, שהוא לא יכול לנסות להכחיש אותו. לא נוח לי במידע, אני מנסה להכחיש. מה יותר טוב מזה? לא היו דברים מעולם. זה מושג שמופיע בדינים. לא מכיר אותך, לאו בעל דברים דידי, אתה בכלל לא יודע מי אתה. אני לבדי לך כסף, לא יודע מי אתה, תעשה את אהבת חלום אח שלי. להגיע לחורבן זה לא בעיה. לא בעיה. מה אתם חושבים, כל המחבלים האלה, המשוגעים האלה, חולים, הולכים להתפוצץ בשביל להרוג אנשים, על מי ועל מה, אנשים חפים מפשע. מפוצצים להם את המוח מגיל קטן בשטיפת מוח הרסנית שאתם לא מבינים מה זה. אתם לא מבינים מה זה. באיראן, מי שזוכר שהייתה מלחמה בין איראן לעיראק, מלחמה עקובה מדם. שנים הייתה מלחמה שם, מי שזוכר. דרך אגב, בזמנו, כשבאו לאדמור מיללוב בבני ברק, היה קודש קודשים. אי אפשר לתאר, הבן אדם הזה היה, היה מדבר איתך, אומר לך את כל מה שעשית כל החיים שלך. אני זכיתי בתור ילד לראות אותו, זה מלאך אלוקי, מפחיד. הוא היה יודע הכל, הכל. אמרו לו, הרב, יש מלחמה בין איראן לעיראק. אמר, ברוך השם, שיצליחו שניהם טוב טוב. אמרו לו, מה? אמר, כן, שימשיכו להילחם, רק תדעו לכם דבר אחד. איך שהם יפסיקו, הם יבואו על עם ישראל. וכך היה, איך שזה נגמר, סדאם חוסיין בא אלינו. איך שהוא אמר, כל מילה שהוא היה אומר זה בבן. אין דברים כאלה. אז שמה, מי שיודע, כל המחבלים היו הולכים עם RPG בגיל 13-14, RPG ילד, מי שזוכר, ילדים עם RPG. יש להם, תלוי להם פה מפתח. מה זה? זה מפתח לגן עדן. הוא מגיע לשם, הוא רואה רק את הגיהנום, זה פותח. אתם מבינים? משקרים אותם שטויות, מוכרים להם טוטים, רכובים. רבותיי, בעם ישראל, תסתכלו איך התורה שלנו נראית. האם אנחנו פעם חיפשנו להרוג אנשים חפים מפשע, גוי או יהודי, חס ושלום? לעולם לא. אסור לאדם להרוג גוי. מפרנסים, שולחן ארוך, מפרנסים, עניי, עובדי כוכבים, עם עניי ישראל, מלשום דרכי שלום. אסור לגזול מגוי. תסתכלו על התורה שלנו. תראו מה שהם מוכרים ותראו מה שיש לנו.
איפה יש תורה כתורת ישראל? אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. אתה רוצה להיות ניצב? תהיה לפני השם. אתה רוצה לעמוד? תהיה לפני השם. תרגיש כל הזמן שאתה לפני השם. אל תסתיר בחיים שלך את העיניים שלך מהשגחה העליונה. כל הזמן תחיה אלוקות. ולא משנה מי אתה, ראשיכם, שבטיכם, אולי תגיד זה רק בשביל הראשים, אנשים הגדולים, אולי רק הם צריכים כל הזמן לראות את השם. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, טפיכם, נשיכם, גרך אשר בגרם מחניך, מחוטב עציך, עד שואב במיך. דע לך כל זה, לא עברך בברית השם אלוהיך ובעל אותו. שהשם אלוקיך קוראת עמך היום. לבוא לשמיים, שאלה ראשונה שישאלו את האדם, נסעת ונתת באמונה. מה זה נסעת ונתת באמונה? אז הפשט הפשוט נסעת ונתת באמונה, שהמסע ומתן שלך שהלכת לעבודה לא גנבת. אבל אומר אחד מגדולי האדמו"רים, לא זוכר מזה, אומר נסעת ונתת באמונה, עשית מסע ומתן על אמונה, אמונת השם, למדת על זה, התעמקת בזה, החדרת לעצמך אמונת השם, וואה, כמה עבודה צריך שם. כמה יצר הרע מנסה להסתיר מאדם את הבורא, ולהראות לו שהכל זה צבע. וואלה, שיחקנו אותה, הבאנו להם שבוע שעבר לחיזבולונים האלה, הבאנו להם שם כל מיני ביפרים והרמנו אותם, יום למחרת קיבלו טלפונים, זה היה העודף, נשאר עוד 500, אז גם את ה-500 בעודף גם לקחנו. ראית, שיחקנו אותה, זה אנחנו? אנחנו יכולים לעשות משהו, תגידו לי רבותיי, זה הגיוני. אתם יודעים איזה מערך צריך פה שיצליח, איזה ניסים צריך פה לייצר את זה, ושזה בדיוק יגיע לידיים שלהם. הכל כל כך מדויק, מי עשה את זה? או מלחמות, אני עשיתי. חס ושלום להגיע לבר מינן, לכוחים ועוצם ידי, אוי לנו, חס ושלום. אנחנו צריכים לזכור שלאדוני הישועה, למחה ברכתך סלע, לשם הישועה. כשמתתיהו המכבים, הבנים שלו, היו הולכים ללחם ביוונים, היו צועקים, לשם הישועה. כך היו כותלים בהם. לא אנחנו. באלוהים נעשה חיל ושב תשועת אדם. באלוהים נעשה חיל והוא יבוס צרנו. הוא יבוס צרנו. זאת אומרת, זה יבוס? ימעך אותם. הם צועקים שם אדם. שיצעקו כל החיים שלהם מחשמה. רשעים ארורים. הם צועקים דם. הם לא מבינים איפה זה בא להם. הם כל כך בטוחים בכוחם שפתאום... הם עומדים חסרי עונים, בואי נה, כל כך בנינו תשתיות והתכוננו, ותראה מה זה, הכל פוצץ להם בפנים, תרתי משמע מתפוצץ בפנים. הם יודעים טוב מאוד מי זה אלוקי ישראל. האמינו לי רבותיי, הם יודעים טוב מאוד, כמו שהגמרא אומרת. איי, כמו שהגמרא אומרת, איי, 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 ילילו את אדוני כל גויים, גמרא בפסחים, שבחו כל העומים כי גבר עלינו חסנו. רק הם יכולים להלל את השם באמת. למה? כי הם רואים כמה גבר עלינו חסדו. אנחנו רואים מה קרה. אנחנו יודעים מה היה צריך לקרות. איזה ניסים, איזה פלאות. ראש השנה מתקרב, רבותיי. אנחנו יכולים להפוך את השנה הבאה להרבה יותר טובה והרבה יותר מוצלחת. שנה קודמת הייתה בר מינן. איזה צדיק חטא כללות קראנו בשבת. אי מלא ואבאלה. אי מלא. אני לא רוצה לחשוב לרגע מה עוברים שם השבועים מסכנים בתוך המרתפים של הרוצחים המטורפים האלה, המתואבים האלה. לא רוצה לחשוב. אני לא יודע אם יש מישהו שיכול לצאת שפוי משם. אני לא מאמין. לצאת שפוי בדבר כזה, אני לא יודע. אם זה אפשרי בכלל. כלומר, אנחנו צריכים להתחנן לשם. מישהו מאיתנו יודע מה? מי? מישהו חלם פעם שהוא יהיה שבוי? תגידו לי, בעידן הזה להיות שבוי בתוך... מי חלם על דבר כזה? מי חלם על דבר כזה? מסיבה, חבר'ה צעירים באים וטובחים בהם. מי חלם? מי דמיין? תגידו לי אתם. מי דמיין? אנשים בתוך הבית שלהם, באים להם הביתה, שורפים אותם עם טילים. ירחם השם ישמור ויציל. מי חלם? מי חלם? ילדים בתוך תנור, שמים, סוגרים, מדליקים. מי חלם? דברים לא, לא, לא. לא, פרשת שבוע, בשר בניכם, דודכם. מי מלא? רבותיי, קיבלנו את כוס התרעלה. אנחנו צריכים ממש עכשיו לעשות תכלה שנה וקללותיה. זה מה שהגמרא אומרת. למה? למה קוראים פרשות כי תבוא לפני ראש השנה? בשביל שלפני ראש השנה לעשות תכלה שנה וקללותיה. כל הקללות מאחורינו. כל הקללות מאחורינו. די, אנחנו מתחילים התחלה חדשה. תחל שנה וברכותיה. נכנסים לברכות עכשיו. די, תמנו מרעות, תשש כוחנו מצרות, שחנו עד למעות, שפלנו עד עפר. די, אנחנו מתחילים מחדש.
פנקס פתוח, יד דף חלק וחדש. ובזה אני מסיים, רבותיי, מה שאני תמיד אומר, אוהב להגיד כל שנה. כולם לפניו, עוברים לפניו כבני מירון בראש השנה. בגמרא יש שם שלושה פשטים, מסכת ראש השנה. אבל בני מירון, בפשט שהגמרא מביאה בפשטות, שזה עניין של כבקרת רועי עדרו. מי שלא יודע, יש בתורה מצווה שנקראת מצוות מעשר בהמה. מה זה מעשר בהמה? מעשר בהמה זה מי שיש לו, נולדו לו בהמות השנה, אז הבהמות של השנה הזאת, הוא צריך לקחת אותם. כמה נולד לו? 100? צריך לעשר 10. אבל זה לא שאתה לוקח 10 סם, אין דבר כזה. צריך לקחת אותם, כל אשר יעבור תחת השבט. מה זה אומר? מכניס אותם לדיר. בדיר אני עושה דלת קצרה שעובר רק אחד. אחד יכול לעבור, ואני סופר. 1, 2, 3, 4, 5, עשירי קודש, 10 קודש, תובל את השוט הזה שיש לי ביד בסקרה צבע אדום, שם לו פס על הגב, ואני יודע שזה הולך להיות מעשר בהמה, זה הולך לשחיטה לירושלים. עוד פעם, 1, 2, 3, 10, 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
רבותיי, כשהנצון נכנס לדיר, כולם רועדים. מה בעל הבית עושה לנו? אימא לה, כולם יוצאים, יוצאים. הם יוצאים החוצה, וואלה, חיים כולכם היום, לא קרה כלום! לא קרה כלום. אתם לא מבינים מה קרה. יש פה כמה שיש להם פס על הגב, שהפס הזה אומר שחיטה. ואף אחד לא חושב. כולם רוקדים, אוכלים בדשם, הוא פיסטם כעגלי מרבק, הוא שוכב, השתולל על הדשם. הוא לא יודע שיש לו על הגב פס אדום. כשאנשים יוצאים מראש השנה, וואלה, לא קרה כלום. אח שלי, יש עליך פס. יש לך עכשיו עשרת ימי תשובה, תנצל אותם. אם לשכל, היה קצת שכל לכבש הזאת, להבין מה יש לה על הגב, אתם יודעים מה הייתה עושה? קופצת למים, מנקה את עצמה, מעלימה ראיות, ואף אחד לא ייגע בה. ככה מספרים בעלי המוסר בדרך רמז. וגם אדם, אתה לא יודע מה קרה בראש השנה. אף אחד השנה הזאת, מה שעבר, מה שעבר, אני יודע איזה טלפונים אני מקבל, ריבונו, שאין לי כוח כבר. אף אחד לא דמיין, דברים הזויים. אני יכול לספר לכם דברים, אני לא רוצה לעשות לכם צער בלב. אני אומר לכם, אני, מי שעובד עם ציבור, רב שעובד עם ציבור, צריך מהקדוש ברוך הוא לב פלטיניום. הוא צריך שהקדוש ברוך הוא יעשה לו ציפוי מגן. אני אומר לכם, זה לא הגיוני. אתה שומע כל כך, אי אפשר. אתם יודעים, השבוע שעבר רק יצאתי מפה, יצאתי מהשיעור, הלכתי הביתה עם לב זב, זב דם, תקרא לי הלב לחתיכות. אחד מהחברים, מה זה חברים? בן אדם ש... הכרתי אותו במשך שנים, איש טוב לב, אין דברים כאלה. בחור ב-39, אבא לילדים. איזה בחור נשמה. ימי כיפור הייתי משכנע אותו, היה בא מתפלל איתנו, היה מתפלל עם הנשמה שלו. היה בא לתפילות בנץ, אתם לא מאמינים, כל הכיפור עומד ומתפלל. השנה הזאת עברה עליו לא בדיוק טוב. זה בן אדם האחרון שהייתי מאמין עליו את זה. יצאתי מהשיעור, אומרים לי, הרב, מה? הוא התאבד. דיברתי עם החבר הכי טוב שלו, שהתקשר ובחל לי בטלפון. מה הוא אומר לי? אמרתי לו, מה? הוא היה בבית עם אבא שלו, ואבא שלו פתאום מחפש אותו, נכנס לחדר, רואה אותו מתנדנד על התקרה. איזה אבא מסכן. איזה מחזה. איזה מסכן האבא. איזה מסכנים הילדים, מסכנה האמא. חברים, כל הסובב. מישהו היה מאמין שזה דבר כזה יקרה? טורף. זה... אי אפשר להכיל דברים כאלה. באמת אי אפשר להכיל. אני אומר לכם, בן אדם עם לב זהב, אין דברים כאלה. האחרון בעולם שמישהו יאמין שיעשה דבר כזה. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אם אין לך ביטחון שלם בקדוש ברוך הוא, אתה מסכן, אתה כעלה נידף, אתה בשנייה יכול לעשות שטות כזאת. חושב שמישהו מאמין על עצמו פעם שהוא יתאבד? האמינו לי שלא. זה רגע של שטות, שנייה אחת, וזהו. שכחת את הקדוש ברוך הוא לרגע? הסתרת פניך, הייתי נבהל. זהו. היי, אני מבקש מכל אחד מכם, באמת, מקרב לב, הרב עובדיה כותב שמי ש... מביא בשם כל הפוסקים, שמי שיתאבד צריך, וואו, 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 איזה עזרה הוא צריך בשמיים, אין דבר יותר גבוה מזה. רק הרב כותב שמי שיתאבד, בדרך כלל הרי בכלל אומרים עליו קדיש, לא שומעים עליו שבעה, אבל הרב כותב שכל זה דווקא אם הוא אמר לפני זה שהוא הולך להתאבד.
סימן שהוא תכנן את זה, אבל אם זה פתאום קרה, סימן שזה רגע של שטות. והוא לא אמר לאף אחד. אז ישבו שבעה, הכל, אתמול הייתי שם, דיברתי שם. אבל מה שאני רוצה לומר לכם זה, אם אדם מנותק, חס ושלום, נותק הקשר עם מגדל הפיקוח, זה עבוד. אסור לנו לצאת קשר עם אבא שלנו. אנחנו לא עושים לא טובה שאנחנו בקשר איתו. אחד, תראו לעצמכם להבדיל, אחד בא אומר לך, אללה זה, תאמין לי, אילון מסק הזה, יש לו מזל, אני בקשר איתו. מה אתה מביא לו? טישו לשבת? מה אתה מביא לו? גרעינים? אתה יודע כמה כסף יש לאיש הזה? אתם יודעים כמה כסף? אי אפשר לספור אותו בכלל. אי אפשר לספור אותו. עשו חשבון שאם מתקופת הפירמידות, אני לא זוכר, מתקופת הפירמידות עד היום, כל יום תיקח, אני לא זוכר איזה סכום הזוי, מיליון דולר, משהו כזה, כל יום תשים, זה יותר, יש לו כסף יותר מזה. זה לא הגיוני בכלל. אחד הוא אומר לך, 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 תגיד לו איזה זכות יש לו שהוא חבר שלי. מה התפקיד שלך? לא, אני פה מנצר רחובות. לך, מפגר, לך. אחד בא אומר לך, תשמע, איזה זכות יש לך יש בחור בקשר איתי. תמבל. שוקה. יש לך זכות להיות בקשר עם אבא, עם אבא שבשמיים. כשאתה תהיה בקשר איתו, אתה תרוויח את החיים שלך. החיים שלך יראו טוב. יהיה לך שלווה. יהיה לך שקט, אתה לא תאשים את עצמך בכל דבר, תדע לך, כל מן דאביד רחמנא לטב אביד. יש בעל הבית, יש מישהו שמנהל את העולם. לא אתה, לא אני, ולא אנחנו, ולא הרצי הלוי. וגם לא מיצובישי גלנט, ולא מיצובישי לנצר. זו שים את כולם בצד, אף אחד לא. לא ביבי, ביבי בפרסית זה סבתא, לא סבתא ולא סבא. רק אחד, יחיד ומיוחד, בעל הבית שמנהל את כל העולם כולו. יש יד שמושכת בחוטים, ויש ממש יד שמושכת בלבנונים, ויש ממש שמושכת גם בפרסים שם, עם הצ'ימיגי. הבנת? אז אל תבלבל לעצמך את המוח, יש רק בעל הבית אחד. עם זה אנחנו צריכים ללכת לראש השנה. אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, רק אתה. אם על עדיך אין לנו מלך עוזר וסומך אלא אתה. זהו זה. כאן ניצחת. היי רבותיי, כל אחד מאיתנו ידע שלא להיות שענן, תדעת את הכלל, לזכור אותו, אהוב את השם, ושנא את המה בכך, תהיה חזק, תאמין באלוקים, ותדע שמי שמחזיק את כל העולם הזה, זה רק הוא, ומי שייתן לך חיים, ולנו וכולנו בעזרת השם, לכל כלל ישראל, חיים זה רק הוא, מי שישמור את החיילים שלנו, זה רק הוא, הוא ישמור עליהם בכל מקום שהם, ויתקיים בהם הפסוק, כי תלך במו אש, לא תיקווה ולעבר לא תיבר בך. כי מלאכה וצווה לך לשמוך בכל דרכיך. הוא זה שירפא את הפצועים, אף על פי שהרופאים אומרים נואש, והעולם יקים אותם. הוא אין בידו משהו שהוא נפלא מאיתו, הכל יכול. הכל יש לקדוש ברוך הוא בידו. את השבועים, אם הוא רוצה עכשיו הם יוצאים החוצה, בלי צבא, בלי כלום, יביא אותם עכשיו לפה. שום דבר לא נפלא מאת השם. צריכים להיות ראויים לזה. צריכים להתנהג באחדות, באחריות האחד כלפי השני, ואז ודאי הכל מגיע. רבותיי, צריכים לנו לאהוב אחד את השני, להעריך אחד את השני, לכבד אחד את השני. גם אם דעותיו של חברך לא כל כך זהות אליך. בסדר. טוב, לא נורא. אני לא חייב לחשוב כמוך. זה היופי של הבריאה שלנו, שכל אחד חושב אחרת, ועל ידי זה ככה נהיה משהו יפה, זה אומר חידוש מפה, זה אומר עניין משם, אז יש לו המצאה כזו, זה כל היופי של הבריאה. זה היופי של הבריאה. תראו לעצמכם שכל הבריאה הייתה סימטר, אותו דבר, אותו צבע. כל הפירות היו בצבע שחור. אוי, לנו. כל הפרחים אותו צבע. עולם משעמם. כל האנשים אותו פרצוף. איזה עולם משעמם זה. כל החיות אותו חיה. לא, יש... זה, יש כל מיני צורות, כל מיני גוונים, כל מיני זה. זה פיל, יש לו אף ארוך, זה יש לו קרנף, יש לו קר... כל אחד יש לו איזו ייחודיות שלו, וככה איזה יופי לראות את כל ההרמוניה הזאת. וואו, זה היופי. כל אחד מאיתנו, רבותיי, ידע, אין עוד מלבדו. את זה נחדיר לעצמנו כל השנה וביוחד בראש השנה. ונפנה רק אליו. וכשאנחנו נחליט בלב שלנו שאין עוד מלבדו ורק הוא יכול לעזור לנו, אז הקדוש ברוך הוא עוזר. יהי רצון שנזכה באמת בעזרת השם כולנו לשנה טובה, לגמר חתימה טובה. בעזרת השם נדבר שאת כתיבה וחתימה יהיו טובים, הכל מתחילה ועד סוף. העולם יגזור עלינו ועל כל ישראל גזרות טובות, ויבטל מעלינו גזרות קשות ורעות. נזכה לראות ימים טובים. בעזרת השם שכל האחים שלנו בצפון יחזרו הביתה בבטחה.
וכל השבועים ישובו לביתם, ופדיה אדוני ישובו ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם. כולנו יחד בדרום ובצפון, כל אויבינו יפלו ואנחנו קמנו ונתעודד.